במשך עשרות שנים נשכחה תחנת יפו ונחבאה לה בדממה בשולי העיר. הקרונות שהסיעו בעבר את ביאליק, ויצמן וצ'רצ'יל, את הברון רוטשילד ואת הנציב העליון הרברט סמואל, עמדו ריקים מאדם. המסילות שקישרו בין יפו לירושלים במהלך התקופות הדרמטיות ביותר בארץ ישראל העלו חלודה וקפאו בזמן. והיום אני נרגש להכריז לפניכם, נוסעים ונוסעות יקרים, קו יפו ירושלים מתעורר לחיים! הקרון שאתם יושבים בו עכשיו היה חלק מהרכבת ההיסטורית שנסעה בקו יפו ירושלים. אז בואו נחזור לאחור. לזמן שהכל התחיל בו. השנה 1839. אירופה נמצאת בעיצומה של המהפכה התעשייתית, והרכבות הן הכוח המניע של המהפכה הזאת. ממש באותו הזמן, משה מונטיפיורי מבקר בארץ ומבין שרכבת בין יפו לירושלים יכולה להביא את הקדמה גם לארץ ישראל. אז למונטיפיורי יש רצון, אבל כדי להקים את הרכבת הוא צריך זיכיון. ומי אמור לאשר לו את הזיכיון? הסולטן הטורקי, ששולט באותם הימים בארץ ישראל. כבוד הסולטן חושש שבעקבות הקמת הרכבת יגיעו המוני צליינים ומתיישבים חדשים לארץ שבשליטתו. אז עם כל הכבוד לחזון, הוא לא מאשר למונטיפיורי את הזיכיון. רק 50 שנה מאוחר יותר, יוסף נבון, יזם ירושלמי, מצליח לשכנע את הסולטן, בטורקית שוטפת אגב, להעניק לו זיכיון בלעדי להקמת קו הרכבת. נבון סופר לידי הסולטן 5,000 לירות, ויוצא לחפש משקיעים לפרויקט. אבל בתוך פחות משנה, נבון מבין ששום משקיע לא יגיע. והוא מוכר את הזיכיון שלו לחברת מניות צרפתית. נבון חוזר לנשום, והצרפתים מגשימים את החלום. סוף סוף הם מוציאים את פרויקט הרכבת לדרך. בון וויאז'. ובתום כשנתיים, ואחרי חריגה בתקציב של 14 מיליון פרנק, בקטנה, קו הרכבת יפו ירושלים עומד על הרגליים. או ליתר דיוק, על המסילה. תחנת הרכבת יפו, תחנת המוצא שבה אנחנו נמצאים, מוקמת באמצע בין שכונת מנשיה הערבית לבין שכונת נווה צדק, השכונה היהודית הראשונה שנבנתה מחוץ לחומות יפו. התחנות הנוספות בקו זה הן לוד, רמלה, סג'ד, ביטיר וכמובן ירושלים. ובבוקר סתווי אחד בשנת 1892, טרה! החלום מתגשם! הרכבת יוצאת בפעם הראשונה מתחנת יפו ומגיעה לירושלים לטקס ההשקה הגרנדיוזי. ומי לא היה באירוע? חוץ מכן, כולם היו. השליש של הסולטן ואורחיו המכובדים מטורקיה, פשוטי עם, סלבריטיז מקומיים. בקיצור, כל העולם ואשתו הגיעו לחזות בפלא שנקרא מרכבות, חוסי אש וברזל. למזלם ולמזלנו, אליעזר בן יהודה מחיי השפה העברית מחליט שעדיף לקרוא לזה בשם קצת פחות מפחיד. פשוט רכבת. וכך רכבת הקיטור המודרנית יוצאת לדרך ומחוללת מהפכה. אם עד אז, כדי להגיע מיפו לירושלים, היו צריכים לעלות על כרכרה, דיליג'נס, להכין את הישבן ל-15 שעות של טלטולים, ולשלם דמי מעבר לשודדי הדרכים, ברכבת כל הסיפור נמשך 4 שעות. מקסימום 6. בהמשך תבינו למה. כרטיס במחלקה הראשונה עלה 50 גרוש, ובמחלקה השנייה 30. אנחנו מתנצלים שאתם שילמתם בשקלים. ג'ינג'י, כן, כן, אתה. יש לך מושג מה השעה? לא, כי באותם הימים, כך מספרים, שעון הרכבת כוון לפי השעה בפריז. איך ידעו מה השעה בפריז? הטילו את המשימה על השען הידוע מיפו, אדון מוריס שיינברג. שלום ידידי. פעמיים בחודש. אני רץ לנמל יפו ומכוון את השעון שלי לפי השעון של הספינה שמגיעה מצרפת. אחר כך
אני עולה על הרכבת, ובכל תחנה אני יורד ומכוון את השעון שלה. חייב לרוץ. מוריס, זה בלגן שחבר על הזמן. בקיצור, חולפת כשנה בלבד מאז נסיעתה הראשונה, והרכבת כבר מובילה עשרות אלפי נוסעים, וגם סחורות רבות שמגיעות מנמל יפו הסמוך. פחם, ברזל, אורז, מה לא? באותו הזמן, הוגו וילנד, טמפלרי בעל חזון וממון, קולט את הפוטנציאל הכלכלי הגלום ברכבת. ולכן הוא מחליט להקים ממש פה בחוץ, מפעל לייצור מרצפות יפהפיות. הוגו היעיל מקים בתחנה גם את הווילה שלו, כנראה כדי שיוכל לקפוץ בצהריים לאכול את השטרודל שאשתו הכינה. לא מעט אישים בעלי שם נסעו ברכבת במרוצת השנים, אבל ב-1898 עולה לקרון אחד הבולטים שבהם, אם לא ה... בנימין זאב הרצל, חוזה מדינת היהודים. עידו מוסרי, היסטוריון. מטרת נסיעתו הייתה... לפגוש בירושלים את הקיסר הגרמני, וילהלם השני, ולשכנע אותו להכיר בזכותו של העם היהודי במדינה משלו. באותם הימים לקיסר הגרמני הייתה השפעה עצומה על הפוליטיקה העולמית, כך שאין פלא שהרצל תלה תקוות רבות בשיחה עמו. בהצלחה. ותזכור, אם תרצה, אין זו אגדה. נו באמת, חבובצ'יק. זה משפט שלי. אבל למרבה הצער, בין הרצל לבין הקיסר, לא היה קליק. ואפרופו קליק, אפילו צילום משותף לא הצליח להם. בפגישה נוספת ביניהם במקווה ישראל, הצלם החמיץ את הצילום של שניהם. בלית ברירה, הוא הדביק זו לזו שתי תמונות אחרות שלהם. למען ההיסטוריה. אך, אם רק היה אז פוטושופ. כמו שאתם יודעים, ברכבות של היום אנחנו מגיעים ליעד צ'יק צ'אק. אבל בעת ההיא, זה ממש לא היה ככה. הצרפתים בנו את המסילות צרות, ולכן נאלצו הרכבות לנסוע עליהן לאט. כל כך לאט, עד שנולדה בדיחה שאפשר לרדת בדרך לקטוף פרחים, ולהספיק לחזור לרכבת הנוסעת. זזים, לא זזים. זזים, לא זזים. חוץ מזה, קטר הקיטור של הרכבת היה זקוק למים כדי לנסוע. לכן בכל תחנה מחדש היו מתעכבים ובודקים אם חסרים מים במחלים. המחלים היו ריקים, היו הולכים למעיין סמוך, שואבים וממלאים. אבל בסופו של דבר נשמעה ברכבת הקריאה שכולם חיכו לה. תחנה אחרונה, ירושלים! ירושלים של אותם הימים היא צפופה ורועשת, וכך גם קבלת הפנים שלה. לנוסעי הרכבת חיכו ברציף עשרות סוכנים של בתי מלון, קבצנים שביקשו בקשיש, סבלים שהציעו את החמור שלהם, סוחרים שהכריזו בקול רם על מרכולתם הססגונית, בקיצור, מעורב ירושלמי. Gentlemen, השנה היא 1917, תקופת השלטון הבריטי על ארץ ישראל מתחילה. רשת מסילות הברזל בארץ עוברת לניהולה של חברה אנגלית הנקראת Palestine Railways. הבריטים משדרגים את כל התשתיות ואפילו מקימים תחנות אצל השכנות. נוסעי הרכבת יכולים לקפוץ מעכשיו מתחנת לוד לביירות, לאלכסנדריה, ואפילו לקחת רכבת לילה לקהיר. איווה! אבל כשמתחילים מהוראות המרד הערבי הגדול ב-1917,
1936, הרכבת הופכת באמצעי תחבורה למטרה. היא מהווה יעד להתקפות חוזרות ונשנות וסופגת פגיעות קשות. הבריטים מבינים שנדרשת להם עזרה, ולכן הם מגייסים לשורותיהם שוטרים יהודים, המכונים נוטרים. הנוטרים החסונים עולים על מדים ויוצאים להגן על הרכבות כתף ליד כתף עם הבריטים. כחמש שנים לאחר מכן הרכבת מוצאת את עצמה במלחמה, מלחמת העולם השנייה. ותחנת יפו, בגלל המיקום האסטרטגי שלה, הופכת למוסך. לא, לא, לא כזה שעושה טיפול לסרט אלפים, אלא המוסך הרשמי של הצבא הבריטי. מעניין איך אומרים גראז'ניק באנגלית. גראז'ניק? קאמינג, אחי! בראבר! משנת 1946 עד שנת 1948, ארגוני המחתרות היהודיים, ההגנה, האצ"ל והלח"י, נלחמים במנדט הבריטי בכל דרך אפשרית. בין השאר, הם מחבלים במסילות וברכבות שמובילות חיילים בנשק, וגורמים לבריטי לרדת מהפסים. תרתי משמע. כשפורצת מלחמת העצמאות, מתחוללים קרבות עזים באזור תחנת יפו. וברגע אחד, לאחר 56 שנים של נסיעה רצופה, תנועת הרכבות מתחנת יפו נפסקת לתמיד. אנו מכריזים בזאת על הקמת... לאחר הכרזת העצמאות נולדה לנו לא רק מדינה חדשה, אלא גם רכבת חדשה. רכבת ישראל. ובקרוב, כ-120 שנים לאחר שרכבת הקיטור הראשונה יצאה לירושלים, תצא לדרך מהירה לבירה. רכבת חשמלית שתחצה הרים, מנהרות וגשרים, ותגיע לירושלים בחצי שעה בלבד. חצי שעה לירושלים. איי, איי, איי. נולדתי בזמן הלא נכון.